שלום, אני אור רון, והיום אנחנו מדברים עם אורן אר מ-SAP, מנהל יחידת היזמויות הטכנולוגיות. אורן, בוקר טוב. בוקר טוב. יזמי הייטק מתמודדים עם המון שאלות בנוגע לשותפויות עם חברות ענק כמו SAP, אבל לפני שנתחיל אולי תספר מעט על עצמך כדי שנכיר אותך. בהחלט. כמו שאתה יודע, יש לי קריירה מאוד ותיקה בתחום ההייטק, אני קצת למעלה מ-20 שנה בתחום, אני התחלתי דרכי בתור איש פיתוח וניסיתי די הרבה דברים, אני גם הקמתי שני סטארט-אפים בימים עברו, מאז אני קצת חציתי את הקווים, אני הייתי בקרן הון סיכון קרוב ל3 שנים, ובמשך גלגולה אני חוויתי בעצם מה שקוראים את ה-life cycle של יזם ושל יזמויות מכל הכיוונים, גם בתור יזם, גם בתור עובד בקרן הון סיכון שמשקיע בסטארט-אפים, והיום ב-SAP מהצד השלישי בעצם, מהחברה שעושה שיתופי פעולה ורכישות של חברות כאלו. מצוין. מה התפקיד שאתה ממלא היום ב-SAP? אז כמו שאתה אמרת, אני מנהל יחידת היזמויות הטכנולוגיות ב-SAP Labs ישראל. מה זה אומר? זה אומר ששני דברים. בעצם אנחנו אמונים על להביא טכנולוגיות חדישות וחדשות מישראל לתוך SAP. איך אנחנו עושים את זה? בשתי דרכים. הדרך הראשונה זה דרך של רכישות טכנולוגיות. מדי פעם אנחנו נתקלים בטכנולוגיות שבאמת נראות לנו לא רק שהן הדבר הבא, זה גם הדבר הבא שאנחנו מחפשים. ואז אנחנו שמחים להכניס אותם כחלק אינטגרלי מתוך המעבדה. החלק השני, הצורה השנייה שאנחנו עושים את זה, זה על ידי שיתופי פעולה אסטרטגיים. באמת יש חברות שהן באות עם טכנולוגיה שמשלימה את מה שאנחנו עושים, ומכל מיני טעמים כדאי לנו לעשות איתם שיתוף פעולה אסטרטגי, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים בצוות שלנו. אנחנו בעצם מהווים דלת פתוחה לכל חברה ישראלית עם טכנולוגיה, לתוך SAP באופן גלובלי. אורן, מה היית מייעץ ליזמים שמחפשים שותף טכנולוגי? אוקיי, אני אענה באופן ספציפי ל-SAP. כאילו, התשובה שלי, יש בה בהחלט חלק כללי, אבל כמובן לי יותר קל, בתור מי שעושה את העבודה הזאת בתוך SAP כבר 3 שנים, לענות מתוך הזווית ראייה של SAP. הדבר הראשון שאני מייעץ ליזם זה לבוא מוכן. לבוא מוכן. הרבה מאוד יזמים מגיעים אלינו ואומרים, אנחנו רוצים לעשות שיתוף פעולה עם SAP. אנחנו אומרים להם, מצוין, מה אתם רוצים? אומרים, לא יודעים. אולי תגידו לנו אתם, וזה יפה, אנחנו שמחים לעזור, כמובן שזה הרבה פחות אפקטיבי מאשר אם היזם יבוא מוכן. מה זאת אומרת לבוא מוכן? הדבר הראשון שהיזם אני ממליץ לו לבוא איתו, זה לבוא מוכן מבחינת המודל העסקי. אנחנו נתקלים בעשרות או מאות חברות כל שנה שבאות אלינו, ואחת התופעות שאני שמתי לב אליהן, זה שהרבה פעמים היזם לא כל כך מודע למודל העסקי. אוקיי? לא מודע למודל העסקי של SAP, לא מודע למודל העסקי של היזמות שלו, ובטוח לא איך זה יכול להתחבר. ולכן חשוב לי להגיד, וזה משהו שחשוב לי מאוד להגיד, לטובת כל היזמים שבאים אלינו. המודל העסקי של SAP זה מודל של ISV קלאסי, זאת אומרת, של חברה שמייצרת תוכנה, ועושה את רוב הכסף ממכירה של רישיונות של התוכנה שהיא מייצרת. אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מאוד שמחים לעשות שיתופי פעולה עם חברות. המטרה הסופית שלנו היא להגדיל את המכירות של רישיונות התוכנה שלנו. Okay? ולכן זה מאוד חשוב ליזמים להבין. יש הרבה מאוד חברות שבאות אלינו ואומרות, יש לנו מוצר מצוין, הלקוחות שלכם אוהבים אותנו. זה יופי, אנחנו שמחים שאנשים מוכרים ללקוחות שלנו. זה נפלא, אנחנו ממש מעוניינים בכך, בשביל זה יש לנו אקוסיסטם רחב. אבל אנחנו הרבה יותר אוהבים את החברות האלה שמוכרות ללקוחות שלנו, אבל בצורה שהן מוכרות זה מעודד רכישה של רישיונות של SAP. אז זה הדבר הראשון. והדבר השני זה שהיזם ישאל את עצמו, מהו באמת המודל העסקי המשותף, והאם זה הרגע הנכון בזמן בשבילו לדבר איתנו. הרבה פעמים החברות מגיעות אלינו בשלבים שהם פחות מתאימים. לדוגמה, חברה צעירה שמוכרת מוצר משלים, אבל הטכנולוגיה עדיין לא בשלה, אין עדיין לקוחות. זה יותר קשה לנו להגיע איתם למצב של שיתוף פעולה. אני מדבר על מצב שרוצים לעשות שיתוף פעולה אסטרטגי. מכיוון שהצורה שאנחנו רוצים לעשות שיתוף פעולה זה ללכת ללקוחות. אם הבן אדם אומר לנו, כן, זה יפה מאוד, אבל אנחנו נוכל ללכת ללקוח רק בעוד שנה, קשה לנו קצת להזיז את השיתוף פעולה הזה קדימה. אז זה בעצם הדבר העיקרי שאני הייתי אומר. אני מבין. מה הם לדעתך הנושאים החשובים ביותר עבור יזמי ההייטק, ומה הם צריכים ממש להתמקד?
אוקיי, אז כמו שאמרתי, יש לי בזה ניסיון, גם ניסיון אישי שלי, וגם כמובן ליוויתי כמות מאוד גדולה של חברות צעירות שהתחילו. אני הייתי אומר, בראש ובראשונה זה הצוות. זה בטח כמעט כל בן אדם שמתעסק בהשקעות יגיד, קודם כל הצוות, קודם כל האנשים שעושים את הפעילות הזאת. ואני מאוד מאמין בשיתופי פעולה. אולי בגלל זה אני עושה את מה שאני עושה, אבל מעבר לזה, כשמקימים יזמות חדשה, חברה חדשה, הרי כל אדם מביא משהו איתו לשולחן. אם זה טכנולוגיה, אם זה הבנה של מודל עסקי, אם זה הבנה של שוק, אני חושב שהכוח הגדול הוא בשילוב של הדברים האלה. ולכן העצה הראשונה שלי שנותן לכל החברים שלי שהם יזמים, תבנו את הצוות. אל תחשבו מה הרעיון, או קודם כל, מי האנשים שאני הולך איתם לעשות את הדבר הזה. תחפשו קבוצה של אנשים שאתם סומכים עליהם, שכל אחד מביא משהו טיפה שונה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, זה כמו שאני אמרתי, זה המודל העסקי. הרבה פעמים אנחנו רצים להגיד, אוקיי, זאת הטכנולוגיה, יש לי טכנולוגיה פורצת דרך. זה נפלא. מה המודל העסקי? זה מאוד מאוד חשוב, כי מודל עסקי הוא זה שמבסס את ההצלחה הכלכלית של העסק. כי בשביל הכיף יכול להיות ששווה לי להשקיע בטכנולוגיה נחמדה, אבל בשביל עסק אני רוצה מודל עסקי שיתמוך בזה. ובאופן כללי, גם אם אנחנו מסתכלים אחר כך על השקעות, לגייס כסף לחברה ולהביא אותה, אנחנו מחפשים, בגדול הייתי אומר, מודל עסקי שמרני, זאת אומרת שיש הוכחות שהמודל העסקי הזה כבר עובד, וטכנולוגיה חדשנית שתומכת במודל העסקי הזה. זה שני הדברים הראשונים שאני הייתי אומר. והדבר השלישי, זה לבוא ממקום של שפע ולא של מחסור. זאת אומרת, לא לחשוב, אוי ובוי, אין מספיק כסף, יש בעיות ויהיה לי קשה לעשות דברים, אלא לבוא מתוך אמונה בסיסית שיש מספיק לכולם, יש מספיק כסף, יש מספיק משקיעים, יש מספיק לקוחות לכולם. זה שלושת הדברים שאני הייתי אומר הכי חשובים. אורן, תודה רבה על הזמן. אז אם ככה, להגיע עם המודל העסקי הנכון, בזמן הנכון ועם הצוות הנכון, ככה מצליחים. הבנתי. תודה. ותודה גם לכם שצפיתם.